בטוח הבא? שיט, נדעתי, מעיין? כבר 11 שנים חיה משפחת ברון מקיבוץ נירה מסבב הסלמה לסבב הסלמה. כאילו מה? 13 שנה קסאמים. חלאס! מה? צריכים למות. כל המנהיגים שלהם. שוב צבע אדום, שוב פגיעות ישירות, כמה ימים של שקט וחוזר חלילה. במשך יממה שלמה היא תיעדה בעבודה, בקיבוץ, בבית את הדילמות והחרדות. להראות לעולם איך חיים 500,000 תושבים. מי שלא גר פה לא מבין. אז אמרתי שיכול להיות מעניין לתעד קצת מה קורה פה, כדי שמי שלא חי את זה יוכל לדעת איך זה נראה ואיך זה מרגיש למי שחווה את זה. כל קסאם, יאללה, עוד אחד צריך למות. פייר, אבל זה הקטע שהכי הכנתי לו בחיים. שאני אוכל לדבר עם הילדים שלי שיחה על זה שאנשים אחרים צריכים למות, כי הם רוצים להרוג אותנו. בערב כשחזרה הביתה זה הגיע גם אליה. מגיע לארקוס, תנו לישון כבר. וואי. זה בקיבוץ. בני המשפחה מיהרו לצאת החוצה לבדוק איפה נפל. בוא נראה מה אנחנו יכולים לראות שם. אבל אז שוב צבע אדום, שוב ריצה לממד. יש צבע אדום בשדרות. אבל אנחנו... יש צבע אדום בשדרות. ג'ימי! איפה נפל? אבא, לא נראה לי יש בית ספר, וגם אם יש איזה טעם ללכת, כי... גבי, אל תתחיל עם הסיפור. והסמלים האלה שמה רק הורסים לנו את החיים, אבל לא עד כדי כך. זה אומנם היה רק היום הראשון של ההסלמה, אבל דנה כבר יודעת איך זה יסתיים. אתה מנסה להמשיך כרגיל, אתה מנסה לצחוק, ולא משנה כמה אופטימי אתה תהיה, וזה בית מאוד אופטימי, זה רודף אותך, זה פחד על החיים שלך.